שלום. עמית, לא רואים אותך. שלום, אני הולך לעשות סרטון היום עם חבר שלי. קוראים לי עמית, יו יו, אני אלוף הסלטות, יו יו יו. טוב, נתחיל בחימום קצר וסלטה קדמית. יאללה. 3, 4. היה יופי. עכשיו התור של עמית. אוקיי, אני אעשה לכם פה ברכיים, סלטה, עמידה. הכל בסדר. קצת כאב, אבל הכל בסדר. מה אלון עכשיו יעשה? רגע, בוא נשאל את הצופים. אוקיי, מה אתם אומרים? והם אמרו... עמידת ידיים סלטה. אתה יכול? ברור שאני יכול. אוקיי. טוב, החלום שלי זה להיות זוראורה מפוקימון. או אינסינרור או גרנינג'ה. החלום שלי זה להיות נינג'ה. טוב, אני אתחיל. אתחיל. וואי, עכשיו לא יצא לו כל כך טוב, אז... מכבי תל אביב, תל אביב, תל אביב. מכבי חיפה, מכבי חיפה. טוב, עכשיו תור עמית. מה אתם רוצים שאני אעשה? טוב, חכו, הצופים אומרים, והם אמרו לך לעשות סלטה אחורית. אוקיי. אני היידה. אנסה. רק אומר, זה לא בטוח יצא טוב, אבל אני אנסה. אלון, אבל רואים? כן, רואים. מכבי תל אביב, תל אביב, תל אביב. וואו. יצא איזה יופי, סל- מכבי חיפה, חיפה, חיפה. אוקיי, עכשיו אלון יעשה את התרגיל שלו. מה אתה רוצה לעשות? אני אעשה כאן סלטה קדמית. אוקיי. בוא נראה כמה טוב יצא לך. לא, הנה מתחיל. איי! הכל בסדר? אבל לא נורא, הכל בסדר. יצא לו אבל טוב. יצא לי יופי יופי. אוקיי. טוב, רגע. את עצמי. טוב, עכשיו עמית הולך לעשות כאן סלטה. רגע. אני אעשה ברכיים, עמידת ידיים, סלטה. מוכנים? כן. איזה איך צילום. יצא? יופי יופי. 4 טוב, אני הולך לעשות קפיצת ציפור שמתה. טוב, אז אני אלון כאן. טוב, ביי ביי חברים. זה היה הסרטון ונתראה בעוד 4 שנים. טוב, אני ועמית מסיימים. בוסם לסלטה אמריקאית. עכשיו אני אתן לכם בהקדשה ממני.